שלום אנשים, אתם כאן בפרק השני של מיינקראפט. היום אני אראה לכם כל מיני דברים שבניתי. נגיד, בואו נלך פה לרכבת. מה אתם אומרים על זה? אוקיי, זה עוד לא כל כך מושקע כי יש הרבה מה לעבוד, אבל בהתחלה פה גם בניתי בקטנה, יהיה פה איזה רכבת עם TNT או משהו, כי פה כל מיני בתים שבניתי, לקחתי אותם ויש פה גם את הכבשים האלה, אבל זה ביניהם. זאת בריכה שאמורה לשמש לתושבים, רק שהיא לא כל כך בריכה, יותר נכון זאת היא הבריכה שלנו. אז בוא נעבור אליה. העומק פה סביר, דווקא בסדר, אין פה מה להגיד על העומק. אז עכשיו אני רק צריך לבנות פה איזה משהו יפה. טוב, ניקח נגיד, ננסה את זה. לא אהבתי. אוקיי, כך. יאללה, נבנה מזה ומזה ומזה, אוקיי, מעולה. ככה בניין שיהיה קרוב לרכבת. וואו, אהבתי את הצבע, סבבה לגמרי. והנה ככה אנחנו בונים. אוקיי, אז זה פה, נכון? כן, מעולה. יאללה, נבנה איזה משהו ככה מגניב, שאני באופן אישי אהבתי את המבנה הזה שראיתי. חבר שלי לימד אותי, אהבתי את המבנה. איזה סוס מעצבן יש פה. אוקיי. יאללה, קצב עבודה. מיינקראפט בכללי אחלה משחק, אני מאוד אוהב את המשחק הזה. סוס, זוז מפה, לך מפה, לך. יפה. הנה, בבקשה. אוקיי, נעבור ככה, אני יודע שזה לא נראה כל כך יפה, אבל אחרי זה תבינו למה אני עושה את זה. סבבה. אוקיי, יופי. מעולה. דווקא זה שונה מכל השאר פה. יאללה, בניתי את זה אחלה, עכשיו נעשה רק עוד קומה ואנחנו מסודרים. רק בואו נעשה את הרצפה ככה. כן, ורוד, תדאגו, אני לא גיי. הכל בסדר. סתם בשביל היופי, אתם יודעים, הצבע יוצא ורוד, נראה דווקא די יפה, אין מה להגיד. אוקיי. וואי, נהיה מחשיך קצת, טוב, לא נורא. יאללה, אתם רואים נסיים פה. לא, אני חושב נעשה עוד איזה ככה.
יאללה בואו אני רוצה לסיים את זה לפני שיחשיך, לפני שממש יהיה חושך. אני לא חושב, אבל עושה את זה זריז. בחושך זה קשה, טוב יאללה בוא נשען ואז נחזור. אוקיי, יום חדש. יאללה. וואו, זה יצא יפה דווקא. טוב יאללה, אנחנו מסיימים חלק אחרון. כן, יופי. מעולה. סיימנו. מה שנעשה עכשיו זה משהו קטן. לא כל כך יזיק לנו האמת. סתם שיחסה את פה נשים. וואלה, ניקח את זה. אני אומר, נלך על זה אם כבר עשינו ורוד. יופי. מה אתם אומרים על הבניין שכאן, הבניין קטן אבל יפה. מה אתם אומרים עליו? דווקא נראה לי די יפה. אוקיי, ככה, עכשיו דלת. נעשה פה איזה דלת. סבבה, דלת כניסה, אחר של דבר. אני אקח את הוורוד הקודם ואני מקווה שאני זוכר. זה יפה. לא, זה לא זה. אתם יודעים מה שיהיה זה גם יפה. פה יותר מתאים הירוק. יאללה. אוקיי, ככה נעשה את זה. נשים את הדלת. איפה את? יאללה, בואו נשים שניים כאלה. יופי. שנייה שלי. הנה אחותי קוראת לי פה. הורדתי למיינקראפט, לא עונה לי, תבין משהו. אבל בסדר. רגע, אני עוד מעט יבוא. אוקיי. נשים גם פה אפשר. לא, אבל עדיף שלא. מספיק שתיים. נכנסים. יופי. נשים פה ככה. מיטה ומיטה. לא, עדיף ככה 3 מיטות. 1, 2, אוקיי. או שרק 3. כן, רק 3. גם בסדר. שנייה. אוקיי, סתם שיהיה ליופי. טררה. לא, מה רציתי? טוב שאני אשאיר את זה בינתיים ככה. אוקיי, איפה זה? איפה מה שרציתי? טוב, הנה, קח את זה. נעשה פה איזה ככה. אתם יודעים. שנייה. כן, אוקיי, פה נעיף, נעשה מתחת ככה. פה נעשה ככה, מחובר לקיר. הנה, ככה זה בסדר. שנייה חבר. מה? אל תפריע. אוקיי, חזרתי. הנה זה מה שאתם רואים.
פה זה סוג של קורסאי, אם הבנתם, אם לא אז לא נורא. יאללה, נעשה גם פה, לא צריך את זה. אוקיי, סבבה, נשים פה. אני מתלבט אם עכשיו או אחר כך, אבל אפשר. מה רציתי? סתם בשביל יופי, שים את זה. אוקיי. יאללה, תסתכלו, יצא לנו בית יפה. מה אתם אומרים? אני חושב דווקא די בסדר, אין מה להגיד. אוקיי, פה נלך לבית כלא, נבדוק אם צריך להוסיף משהו. כן, זה בית כלא, שלא תטעו. אנשים משובבים נכנסים לפה. בלגניסטים יותר נכון. כן, נסגור את שתי הדלתות. מה רציתי פה? אוקיי. שים את זה ככה. יופי. יאללה, פה בוא נלך לבניין אז הבא. פה האמת יש פה שולחן לאוכל, מיטות ויציאה אפשר גם. פה אפשר סתם לעשן איזה סיגריה או לא יודע. סתם לא, אני צוחק, אל תעשנו, זה לא בריא. סתם תעשו מה שאתם רוצים בקיצור. יודעים מה, בוא נעשה ניסיון על הרכבת שבניתי אתמול. מה רכבת זה לא, יותר לא רכבת כמו דבר קטן כזה. בינתיים עושה יפה. סתם יאללה בוא ניכנס חזרה. וואו, איזה באסה. יאללה נעלה חזרה. אוקיי. עבד יפה, לא נגיד שלא. הנה, האיש הזה שובב, בוא נכניס אותו לכלא. מעצבן אותי. סתם לא עכשיו. בוא נראה פה. מה בעניין? סתם שיהיה לנו. יפה, עובר יפה. יאללה בוא נשים. יופי. יאללה, אני עוד מסתיים הפרק אני אלמד אתכם כל מיני דברים בפרק הבא, נעשה עוד משחקים. מה רציתי לעשות? שכחתי. רציתי רגע. נשים פה. נשאיר את זה ככה, אחרי זה אני אעשה פה משהו. רציתי כבר שכחתי, לא משנה. יאללה בוא נעשה לכם קצת ביקור במקום הזה, אוקיי. זה לא כל כך יפה ומושקע, אבל אהבתי. נכנסים, חדר רגיל, פה נעשה מיטות, נשים,
כפריים אני אשים פה. וזהו. עכשיו אני צריך לתקן את הברכה הזאת מאוחר יותר. פה נעשה שבילים, נעשה אימון של אופניים, נעשה משהו יפה. יאללה, בוא נשחק בברכה קצת. טוב, אין כוח. מה רציתי לעשות? נה. נוריד את זה אחר כך. וואו, חזיר פה. איך הוא הגיע? טוב, וזהו, פה כבר מחשיך ונגמר הפרק להיום, לכל שנתמטר, ונתראה בפרק הבא.